to do with any. דוקטור, על הפשע שביצע אתמול אחר הצהריים. אין סיכוי שזאתי. לא היו סודות בינינו. איך אתה יכול להיות כל כך בטוח? להכין את עצמך כל יום לגרוע ביותר. אני מת לכן לא לעשות לך את זה. רמז אחד, זה כל מה שצריך. יש לך רעיון? שטף לי שתי את המוח. לא תפשוטר! כמעט בני ג'י בעי סורה. היו. היו, היו. هذا موضوع اطلاقا. זה הרבה יותר גדול. הבוגדת שבתוכם. انا بدي اعرف ليش، بدي اعرف كل شيء. ايش بدك تعرف؟ الحقيقة ابونا. بعدك بتحبني أمين؟